היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני... מה זה? מה קורה פה? מה? מה? היי? הלו? מה זה? מה? סיוון? היי! היי אנשים, זאת שוב סיוון, שוב השתלטתי על מיכל על הסרטונים. והיום אני אראה לכם שני לוקים לחזרה לבית ספר, אחד עם תלבושת אחידה ואחד בלי תלבושת אחידה. ביי. מקווה שנהניתם מהסרטון וכל התלבושות המוזרות החמבליות שלי ביותר. ביי! אני רוצה לעשות ככה.